בוקר טוב ושבת שלום. לגבי שניים מקרא ואחד תרגום, שאלה, ממתי מתחילים לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום? כתוב שאדם צריך לקרוא את זה יחד עם הציבור. אז השולחן ערוך אומר, מיום ראשון ואילך חשוב עם הציבור. זאת אומרת, מיום ראשון מתחילת השבוע, ואלה חשוב עם הציבור. המשנה ברורה קצת מרחיב את הדיבור על העניין הזה של הזמן, כיוון שמתחילים במנחת דשבתא לקרות פרשת שבוע הבא, נחשב שוב הקורא כקורא עם הציבור. ואם כן, מה שכתב המחבר מיום ראשון ואילך, לאו דווקא, אלא מה אפילו קצת לפני זה. מרגע שמתחילים לקרוא את פרשת השבוע, זה עם הציבור. חשוב עם הציבור. כמה אחרונים כתבו, דמין המובחר הוא לקרותה בערב שבת. ובספר מתי יהודה כתב שאם הוא קורא מתחילת השבוע ועלה, הוא גם כן בכלל מצווה מן המובחר. וכן במעשה בספר רב, מעשה רב של הגאון מווילנה, כתב בהנהגת הגר"א שהיה נוהג תקף אחר תפילה בכל יום לקרוא מקצת מהסדרה שניים מקרא ואחד תרגום, ומסיים בערב שבת. דרך אגב, הרב נריה, זכר צדיק לברכה, הוא ככה היה נוהג. לא פעם הייתי זוכה להתפלל איתו ביחד בכנסת שאני גר שם, אז שמתי לב שאחרי תפילת השחרית הוא קורא שניים מקרא ואחד תרגום, וכמדומני גם את רש"י. זה היה קורא כל יום את הפרשה שלו. אז זה כמו הגר"א, כמו שהגר"א אומר, שכבר מתחילת השבוע, אז הכי טוב, מי שיש לו יכולת כמובן, מיד אחרי תפילת שחרית, לקרוא את היום שלו, אז בצורה כזאת אתה מגיע לסוף השבוע, ואתה עובר על כל שניים אחד ואחד, שניים מקרא ואחד תרגום. כי לפעמים ביום שיש, בעיקר בחורף, ביום ערב שבת, אין לך זמן לעבור על השניים מקרא ואחד תרגום, ואתה גולש לתוך השבת כבר. אז כאן, אם זה כבר מגיע לתוך השבת, כבר יש איזושהי בעיה. למה? תקף נראה. כתוב, מצווה מן המובחר שישלים אותה קודם שיאכל בשבת. לפני שיאכל בשבת. אם הוא רעב, מה יהיה? איי, איי, איי. מה עם הקידוש? מה עם כל זה? ואם לא ישלים קודם אכילה, ישלים אחר אכילה, אומר השולחן ערוך. יש לו עוד צ'אנס. עד המנחה. ויש אומרים עד רביעי בשבת. זאת אומרת, שבוע אחרי זה, עד כל יום רביעי, זאת אומרת, עד יום שלישי. ויש אומרים עד שמיני עצרת, לחכות עד שמחת תורה, שעד ישלים את הציבור. דיינו בשמחת תורה, שעד משלימים הציבור. כאן יש הרחבת הדיבור. לכתחילה, מן המובחר, הוא אומר. מן המובחר, אדם צריך להגיע לשבת כבר, כמו שיש לו כל ההכנות של שבת, מכין את הבית, מתרחץ, מכין הכל. ככה הוא צריך לעבור מוכן גם מבחינת התורה. כבר עבר את שניים מקרא ואחד תרגום, לעשות מאמץ. אבל כמו שראינו, אם יכול גם לעשות את זה לפני הארוחה, אם יש לו זמן, אם לא גם אחרי הארוחה. ואם לא, יש לו גם מה לסמוך עד יום שלישי, יכול לקרוא. אבל לכתחילה, מן המובחר, צריך ככה לקרוא יחד עם הציבור באותו שבוע. יש חשיבות עצומה לעובדה שאתה ביחד עם הציבור. אתה לא לבד. אז אם הציבור קורא באותו שבוע, תקרא יחד עם כולם. כמו מעמד הר סיני. מעמד הר סיני, מישהו היה כמעמד הר סיני? שאני זוכר אותך, אבל לא היה לך זקן כזה. מעמד הר סיני היה כלל ישראלי, כל עם ישראל היה שם. וכשאדם לומד תורה או קורא תורה, הוא
מתחבר למעמד הסיני הכללי הזה. ושניים מקרא ואחד ציבור, למרות שנראה לנו כדבר, אבל זה דבר שהוא מאחד את כל הציבור באותו שבוע. אנחנו כולנו מתאחדים בפרשת השבוע. מישהו אמר לי כאן מהערוץ מאיר באינטרנט או בילדים, הוא אמר לי שאפשר לבדוק היום במה אנשים מתעניינים. באינטרנט יש כל מיני טכניקות. אז הוא אומר שאחד הנושאים המרכזיים שאנשים מתעניינים ביהדות זה פרשת שבוע. מיליונים! זה מעניין מאוד. פרשת שבוע. עכשיו נזכר משהו, סיפור, זה מעניין אתכם סיפורים. לפני כמה שנים הייתה בעיה בחברון. היה שם בית שהיה מעליו משפט וזה, והתיישבו שם, מתיישבים בתוכו ורצו לגרש אותה, והיה בלגן בתוך זה. טוב, הרים אליי טלפון חנן פורט, זיכרונו לברכה. אז היה שר הביטחון אהוד ברק, היה שר הביטחון. הרים אליי טלפון, אומר, דוב, יש לי בקשה אליך. אולי יש לך קצת השפעה על ברק. בוא איתנו, היום זה שר אורי אריאל, אז היה חבר כנסת או משהו כזה. הוא אומר, בוא, אנחנו נוסעים אליו לנסות לשכנע אותו שישיר את המתנחלים עד שיגמר המשפט, יש שם איזה משפט או משהו כזה. אמרתי בליבי, אם יש ככה אפילו אחוז קטן מאוד שאני אוכל אולי להשפיע, למרות ש... אני יודע שאני לא בעל השפעה, אבל טוב, הלכתי. באתי לשם, משרד הביטחון, יושב, שר הביטחון בראש השולחן, מסביב צמרת משרד הביטחון, מכמה אלופים, איזה מעמד מכובד, וואי וואי. ואז אהוד ברק אומר, כל אחד יגיד מה שהוא רוצה להגיד כאן בשולחן. מה שיש לו להגיד. על הנושא הזה, האם לפנות את הבית הזה או לא לפנות וכו'. טוב, הגיע תורי להגיד, מה אני אגיד, לא מבין זה שום דבר. זה היה בדיוק באזור פרשת חיי שרה. הטענה הייתה שהבית הזה נגזל כאילו מערבים או משהו כזה. אז פתאום אני ככה אומר, לא יודעתי מה להגיד. אז אמרתי, אני אגיד לכם דבר תורה מפרשת השבוע. פתאום כל צמרת משרד הביטחון, פרשת השבוע? כל הגנרלים, פרשת השבוע? נו, תגיד משהו. מפח. כולם שרוצים לשמוע פרשת השבוע. אם הייתי אומר את זה כמה עשרות שנים לפני, זה אף אחד היה מעזור, ואין לנו זמן שישמוע פרשת השבוע. עכשיו פתאום כולם שומעים פרשת השבוע. אז אמרתי, העניין של אברהם אבינו, שבכל הוא רצה, לא היה מוכן לקבל את זה בחינם, את מערת המכפלה. כי אצלנו זה עניין עקרוני המוסר, העניין הזה שקונים בכסף ולא בכוח. הסברתי להם את הדברים שם בפרשת השבוע. היו מבסוטים חלש. כל אחד לקח את זה הביתה להגיד את זה בשולחן במשפחה שלה. למה? זהו, פרשת השבוע מאחדת אותנו. היום כל עם ישראל, אשרינו מה טוב חלקנו, שלנו שבת שלום.